קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, אחי תמיד אמר לי, עדן, תראה מהמים? אני צופה בך בפינה לבד, פרצוף שלא סובל אנשים, רק ניגשתי ראיתי, הכל נהיה שקט מסביב. אנחנו עכשיו מוציאים אלבום אחרי שעדן לא הוציא שיר כבר תקופה. מהיום שהכרתי את עדן הבנתי שהוא לא מכוון לשם יותר מדי. יש לו סטייל משלו, יש לו את הפלואו שלו, יש לו את הלחן שלו, הוא חושב אחרת, כאילו... כשראפר שומע ביט, אז ישר עולה לו כל הטה-טה-טה-טה-טה, להרשים את כולם עד כמה הוא ראפר מהיר עם פאנצ'ים וזה וזה וזה. אצלנו זה יותר כאילו משהו שהוא סיפור, זה ממש סיפור. יש פה רצף לשירים, יש פה כאילו... בסוף גם המטרה שלי לפחות זה לחבר את הכל לרמה שזה כאילו, כשאתה שומע את האלבום אתה לא מרגיש שזה אוקיי השיר הבא, אלא אתה שומע משהו שהוא כחתיכה אחת. וזה בעיקרון כאילו, אני חושב, זה בעיקר מה שמייחד אותנו. אתה יודע, אצל אתיופים אחי יש את צדיק אחי, אני מנסה לא להגיד אותה עכשיו, קיצור יש הרבה צדיקים כאלה שהם... אמין. דלת גם. אני לא יודע אם יש לי, אבל... חשוב לשמור על השיער, ילדים. היה לי מלא קשרים, לאו דווקא אפילו זוגיות כאילו. סתם, זה יכול להיות איזה מישהי שפגשתי, היה לנו אחלה חיבור, ויומיים אחרי זה לא ראיתי אותה. היא התחילה איתי, ואז שפגשתי אותה במציאות, לא דיברתי. סיננתי אותה. עכשיו נפגרה את זה. אני לא יכול להתחיל. לא יכול לבוא סתם שם. גם אחרי התמונה. לא, קשה. אני מחכה עכשיו לרגע מתאים. אם תשלח לי הודעה סתם, תגיד לי על איזה שיר שהעליתי סתם משהו. משתלם. וואו, אני רץ ומסתכל עכשיו. שתלכי עכשיו. בעיניי אני רמה ארצית. אתה גר פה, זה היה גר שם, זה היה גר פה. ניר, זה השתנה. הנה אבא שלי. מה אתם עושים? מצלמים דוקומנטרי. היית גם בלהקה, לא? אני הייתי בלהקה 5 שנים באתיופיה, ואני גם מנגן בכל הכלים של כלי נגינה באתיופים, של האתיופים כאלה. אבל היית בלהקה, היית שר או מנגן? בלהקה, 5 שנים. כן, גם שר, גם מנגן. גם שרת, גם ניגנת. כן, אבל הייתי ילד קטן. הייתי בתור ילד. הייתי בתור מופרע, מה לעשות? אני... עדן. קודם כל עדן היה ילד, גיל קטן, ילד טוב, ילד חכם. זה ילד, היה רוכב באופניים מפה עד צור שלום כל הזמן. במיוחד בשבת. תותח, נשאר תותח גם עכשיו. אני מקווה שיצליח בחיים. גם לא תשלח. ההורים חושבים משהו אחר, אבל לדור החדש יש לו כיוון משלו. מה לזה כיוון להתקדם? מה זה קטע עם איזה מישהי? לא, אבל ילדים כאילו, לא... כן, ממש ילדים, אני מתחתת נראה לי. אני בא וזה, מדבר איתה והכל, ואז היה לי שיר של מרווין גיי. תגיד לי אם זה באלבום, אני לא יודע מילים. זה הכי אהוב עליך? אני לא יודע שירים. תשמע. הוא הכי אהוב עליך. זה באלבום? וואלה, כנראה ש... לא יודע, אני חושב על זה, אבל יכול להיות. תכניס אותו. זה? אז אנחנו מדברים בעצם ממש על השקת אלבום. כן.
אבל כאילו, גם אם אתה רוצה לקחת את זה בקטע רציני ולהרחיב על האלבום וזה, מה שבא לך, ואז פשוט האלבום רץ. 7-8 חודשים, ועד אז צריך בעצם שיהיה קליפים, האלבום, אפילו האיור צריך להיות מוכן, כי בעצם, נגיד שנכנסים, אז אנחנו לא יודעים אם עד אז אתה תחליט שיוקרן חלק מהקליפ, אבל כן הייתי רוצה שיראה כזה, התמונת האלבום שלך בכניסה. זה הולך להיות היום שלך. כאילו, אתה, ביום הזה בעצם אתה משיק את הפרויקט החיים שלך. האלבום הראשון שלך. גם אם קשה לנו, נגיד, כזה לא שמעתי בארץ. שמה את כל אין כאלה. המחשבות שלי בצד. תגיד לי שמה. זה שיר, לדוגמה, של... הנה, אתה שומע שאני יכול לעלות על כל מיני סגנונות אחרים כאלה, אבל אני עדיין נשמע אני. אז יום שישי עשה מספרים. ידעתי שזה הולך לקרות, ידעתי שהוא שיר טוב, ידעתי שהוא הולך להגיע למספרים האלה. לא חשבתי שזה יקרה כזה מהר, אבל יום שישי להיט. יש כל מיני הצעות, כן? זה ממשיך לבוא גם. אבל אני לא רוצה לחתום. לחתום זה לוותר על הזכויות שלך. והאתגר פשוט בתור עצמאי זה להבין איך העסק הזה עובד. צריך להיות מנהל של עצמך כאילו. לקחת סיכונים שצריך, מתי שלא צריך לא לקחת. להיות על דברים. אתה דואג למשאבים, אתה דואג לצלם הזה ולרקדנית הזאת בקליפ. אם אתה כאילו בן אדם שאוהב את מה שאתה עושה, שאוהב את התהליך, אז אתה... אין שום בעיה. את רצה בשכונה מפה לאוזן, אמרו לי תתרחק מהטיפוס הזה, יש לי פרפרים איתך בכל מקרה, אכפת לי, הצעתי לך עולם. את זה, בקטע של צבעים, היה לי בקליפ אחר. נכון. במה? בביג סטפר? לא. לא, בשישי. יום שישי, נכון. יום שישי היה לך היה אדום, נכון. רגע, תני רגע להסתכל על המוניטור. בוא נתחיל, אפשר רגע לעצור? אני רוצה שהסשן הראשון יהיה שכאילו אני מסדרת אותו, ככה שזה יתחיל, שאני סתם. עם הגשם. אני אומר, בשיר האקוסטי. לא שיר אקוסטי, החלק האקוסטי בשיר הזה. יש חלק כיפי, חלק עצוב, אבל ציימתי כזה. אפשר להגיד לך שאני ברגע. באמת? שהוא יכול גם לבן כזה? אני מדבר נורא על הסורה. בוא נבק. אוקיי, בת 20, השנה ניסן. לא, וזה גם בא שוב מאמן. כן, אבל זה תלוי במתי אני מוציא את האלבום, אם אני מוציא אותו... תשמע, אני גם... אין לי כוח להבטיח, אני מה זה מגעיל, אחי? אני נשאר עליה פה? שם אותי פרנדון, אבל אני חשבתי שהיא גם אוהבת אותי, כי פרטטה איתי בהתחלה וזה. אז אני ביישן, אתה מבין? לא ידעתי אם זה כן או לא. אז בגלל זה אני אומר, כן או לא, בשיר, אתה מבין? ואני יודע שזה לא אני, כמה נתתי מעצמי בשביל אחת שלא הסבירה לי. אם זה כן או לא, כן או לא. אפילו אחד יצאתי כמו אבא שלי. אבל נתיג הזה. לא סבלתי את הכל שלי בדיבור, בשירה, אמרתי סבבה. כדאי לי להשקיע בך גם, כי רואים אותך כמו כל אחת עם כל אחד אני אמור. מי זוכר הגעתי להרבה תשובות, להרבה שאלות שלי בחיים שהן לאו דווקא על נשים, דרך נשים, אתה מבין? אני אומר לך את זה בקטע של... זאת ההשראה שלי, כאילו, כל האלבום. כאילו, שתבין כמה זה עמוק בי, אני אפילו לא תכננתי שהאלבום יהיה על סיפורי אהבה. לא ידעתי שאני שר יותר מדי אלבונות, ידעתי שמישהו אומר לי, תשמע, אתה שר הרבה אלבונות. אתה נותן משהו על עצמך גם. אתה מבין? ולא במודע יצא אלבום עם סיפור אהבה. טוב, אז ב-EP יש שם שיר שקוראים לו סוגר דלתות. וזה כאילו שיר על מכתב שמישהי השאירה לי. רשמה שם משהו בסגנון של הלוואי ואנשים יחוו אותך כמו שאני חווה אותך.
אבל אני בתהליך של להיפתח יותר, בתהליך של לקחת את הבחירות שאני רוצה לקחת. מרגשתי. אני לא יודע לאן אני נכנס, אבל האלבום הבא הולך להיות משהו אחר לגמרי. הולך להיות בוגר יותר ומשמעותי יותר בשבילי. לקחתי את מה שאמרת לי, אתה סוף של בת 36, רצה בשכונה שלי כמו קפצו עליי שוטרים וזה, פסטי בלי דמותה בית, תשאלת איך עושים את זה, אתה חברות שלך מאמי, איך שלא תקחי את זה, פאק. בקבוק דיבר